צריך לדעת שכשהקדוש ברוך הוא נתן לעולם ציון, הוא נתן לציון לעולם טוב מאוד. טוב מאוד, הקדוש ברוך הוא היה מרוצה מהעולם. חז"ל שואלים, ממה הוא כל כך היה מרוצה שנתן לזה טוב מאוד? בין הדברים שמופיעים בטוב מאוד, אחד מהם, אומרים חז"ל, זה הנהגת מידה כנגד מידה. כשהקדוש ברוך הוא מעניש מידה כנגד מידה, הבן אדם יכול לדעת מה טובים ממנו. אם הוא מקבל עונש מסוים, הוא אומר, למה אני סובל מזה? אז הוא מנסה לדעת, הוא יודע למה. גמרא, למדו לא מזמן, מסכת ברכות, דף ה', אומרת הגמרא, שרבי אבהו החמיצו לו 400 חביות של יין. רבונה, אומרת הגמרא, רבונה החמיצו לו 400 חביות של יין. אני מקווה ששם עוד הייתם בדף היומי, כן? טוב, בקיצור, בדף ה', עמוד ב', אומרת הגמרא, רבונה החמיצו לו 400 חביות של יין. נו, הגיעו לשתי חכמים לנחם אותו. מה אמרו לו? לעין מר במילי, כבודו יבדוק את עצמו. אמר, מי חשית בעינייך? מה, אני חשוד? מה אמר? הקדוש ברוך הוא חשוד. מה אתה חושב שהוא אבידינה בלודינה? יש סיבה. אמר להם, אני בדקתי את עצמי, לא מצאתי. אבל אם אתם באים, כנראה שמצאתם משהו. כנראה שיש לכם, כן, שמענו שאתה לא נותן שבי של להריס, אתה לא נותן להריס את הזמורות שמגיעים לו. מה, אני אתן להם זמורות? גונבים ממני על ימין ועל שמאל. אמרו, גונבים? תלך לתבוע אותם בבית דין. אתה צריך לתת זמורות, תיתן זמורות. אני לא מבין, הוא לא חשב על זה? הוא אמר, מה, אני חשוד ביניכם? הנה מצאת, שלא נותנים זמורות. מה התשובה? א' כל הוא חשב שהוא נוהג כדין. הוא חשב שהכל בסדר גמור. עד הרבה, הוא לוקח מהם בגלל שהם לוקחים ממנו. אז הוא, מה שנקרא, עושה כנגד. אתם לוקחים ממני, אני לוקח ממכם, זה בסדר גמור. הוא רוצה לתפוס שלא יקבלו. אבל, אומרים הפרשים דבר פשוט, אמרו לו לעין מר במילי, תבדוק. אתה בדקת את הכסף שלך. הפסדת כסף, הפסדת 400 חביות, אני מבין. נפלא ביותר. אבל לעין מר במילי, לא איבדת ארנק עם 20,000 שקל. הפסדת את היין. אם הפסדת את היין, סימן שיש בעיה במקור של היין, לא בכסף. לעין מר במילי, תבדוק באותו דבר. כי כשאתה מתבונן בהנהגת השם, צריך לדעת דק הדק במה מדובר. אלה הדברים שכתובים כאן. ממילא אומרים רבותינו במדרש תנחומא פרשת השבוע. כל מכה שהקדוש ברוך הוא הביא על המצרים במצרים, הכל מכוון. מה מכוון? כל מה שעשו ליהודים קיבלו בחזרה. קיבלו בחזרה. אתם רוצים רשימה? אני מקריא. דם למה באו? לפי שלא היו מוניחים בנות ישראל לטבול מטומתן. צפרדעים למה באו? לפי שהיו משתעבדים בישראלים ואומרים להם, הביאו לנו שקצים ורמסים. היו סתם, לא צריכים שקצים ורמסים, תופסים 10 יהודים, תביא לי בקשה 50 ג'וקים, אתה תביא לי 50 תקנים, אתה 10 לטאות, אתה 3 זיקיות, הריצו אותם לחפש, אתה יודע, כשאתה מחפש זיקית, אתה לא מוצא אותה, כשאתה לא צריך אותה, אתה מוצא 6. נו, לך תחפש ג'וקים, הם צריכים ג'וקים, מה אתם פותחים פינת החי, מה אתם צריכים ג'וקים? אבל ככה, פשוט להתאמלא להרוג ביהודים, לא הבאתם ג'וקים, חטפו מכות, כן צריך, לא צריך, סתם, לחפש ג'וקים. זה הסיפור הידוע הפעם, איזה פריץ אחד. שנה יהודים שנאת מוות, וחיפש להתנכל עליהם, אבל הוא צריך סיבה. אז זה המודיע ליהודי, מחר בבוקר, ארוחת בוקר, אני אצלך בבית. וואו, יהודי נרש, מחר בבוקר, הלך, קנה סלטים, עשה שולחן, טונה וזה ביצים, ועשה שם חגיגה שלמה, וסלטים, וערך שולחן יפה, והכל מסודר. הוא הגיע בבוקר מהמשלחת, נכנסים הביתה, מתיישב, הוא מסתכל על השולחן, אומר, מה? אין דג מלוח פה? אין דגים מאושנים? איזה ארוחת בוקר בלי דגים מאושנים? איפה לקרדה? איפה זה כל מה? מה? ככה? רק בינות? איפה חתיכת דג? מה קרה לכם? תפס מבוטה, הכניס לו מכות לאותו יהודי. לא, יצא החוצה, היהודי חבול על הרצפה, ויש סלט עם הכל על השולחן. אחרי שבוע מודיע, אני מגיע, מגיע אליך לביקור. הוא בא לקודם, הוא אומר, מה הוא רוצה? הוא אומר, הוא רוצה דגים מאושנים. תלך לפל דג, יעשו לך צלחת גדול כזה, תזמין לו כל הסוגים, תעשה מזה פיין, שיהיה הכל מסודר, תביא לו את זה, זה מה שהוא אוהב. יפה, תביא לו גם לחמניות, ותביא לו בייגלה, הכל שיהיה מסודר, בינה צובה, זה מה שהוא אוהב. הוא הלך, הזמין וחדה כזה משהו, תמנון שלם, עם מערכת של דגים על השולחן, המפשוט ברוך השם, הוא אוהב דגים, פיין, יש שם גם ארינג, וגם מלנירטה, וגם כזה, וכל הסוגים, עם בצל ובלי בצל, עם היונד, תסובבו את הלשון לאט לאט, אני אתן לכם את כל הסוגים, בסייעתא דשמיא, עוד מעט פורים, בעזרת השם, במשלוחי מנות, תקבלו את כל זה, פיין ברוך השם, כל הסוגים וכל המינים, והכל מוכן, הפריץ מגיע,
והיהודי מחייך מאוזן לאוזן, הביא לפריץ את כל תאוותו, הוא מתיישב ליד השולחן, הוא אומר, מה? אין גבינות? גבינות אין? תח, חפת מבוט, תכניס לו מכות. אחרי שבוע מודיע לעוד מישהו שהוא בא, הוא אומר לו, מה הוא אוכל? הוא אומר, הוא אוהב גבינות ודג מלוח. קיצור, תספר לי מה היה, הוא מספר לו מה היה. הפריץ מודיע שהוא בא, אין כלום על השולחן. הוא שם רק מבוטה. מבוטה על השולחן. הפריץ נכנס, אומר, לא הודיעו לך שאני בא לארוחת בוקר? הוא אומר, הודיעו. אבל אתה לא רוצה ארוחת בוקר, כי ארוחת בוקר היה לפני שבוע, רצית דג מלוח. הביאו דג מלוח, נסת מכות, אתה רוצה לתת מכות. למה אני צריך לקנות ארוחת בוקר? תן מכות ותלך. מה אני צריך? רבותיי, המצרים לא חיפשו שנתפוס צרצרים. הם רצו שלא נשתעמם. לך תביא לי 10 צרצרים, תביא לי 10 לטאות, תביא לי, מה קודש ברוך הוא ככה? אני אביא לכם הביתה, לא צריכים לאסוף. הביא להם להקות של צפרדעים הביתה, יבוא לך בבתים, בחדר משכביך, במשארותיך, בכל מקום מכנסו צפרדעים, אתם מאוד רוצים. תפסתם את הילדים שלי, רציתם ג'וקים? בבקשה, תקבלו מבצע חד פעמי של שבוע, ג'וקים בכל פינה. פיין, נפלא, יש לכם מתנה. וכך חז"ל מסבירים כל מכה.